איך המים? מעולים אחי, חייב לטעום אותם, אתה חייב. תיזהר, כן? מה, אני רק שותה, מה? לא. פוטוגרפיה היה קל, אה? כן. מתי מצב אתה משפריץ עליי? מה, אני בכלל לא מנסה להשפריץ, מה? יודעים מה, עזבו, אנחנו חוסכים במים. נכון, אתה צודק, וואו, חבל. צודק. אצלנו גם החתולים חוסכים במים. שלום, אנו תלמידי בית ספר יגאל אלון מגבעת שמואל. ברצוננו לספר לכם שאצלנו בבית הספר שומרים על המים, ובכוונתנו לשכנע גם אתכם לחסוך, משום שלמדינה שלנו אין יותר מים לבזבז. לכן פתחנו במסע שכנוע באמצעות עיצוב בולים וכרזות בנושא, בהנחה שניתן יהיה להפיצה ברחבי המדינה. חלק מהכרזות נוצרו מחומרים ממוחזרים במטרה לתרום גם לאיכות הסביבה. אנו מקווים שתהנו ותחשבו פעמיים לפני כל שימוש במים. חשבנו כיצד ניתן יהיה להעביר את המסר לכולם בצורה שתהיה מובנת גם לגדולים וגם לקטנים, לכל האנשים בכל מקום בארץ. משום שכפי שאמרו חברינו, אין לנו יותר מים לבזבז. יאנימה